ערב טוב, מה שלומכם? יש לי בשורות רעות ובשורות טובות. מה כדאי להתחיל? בוא נתחיל ברעות. שמעון ריקלין חולה, עולה לו החום, והוא בוכה הרבה בטוויטר, וקשה לו, הוא היה במלון, ולא נתנו לו להתפעם במוצא שבת. בכל זאת אנחנו נאחל לו רפואה שלמה והבשורות טובות. במקום שמעון, אני נמצא פה. ובשורות עוד יותר טובות איתי, אורלי רפפורט. ערב טוב, בחירות, ערב מצוין, בשורות מצוינות, כיף לנו כאן תמיד ביחד. שמחה ששמעון ריקלין חולה. חס וחלילה. אני שומע מבין דברי. שכולם יהיו בריאים קודם כל, כולם תהיו בריאים מכל מקום, מכל זה, תהיו בריאים קודם כל. כל השאר אנחנו נדאג. בעיקר שמעון. גם שמעון. טוב, אורלי, יש לנו, יש לך איזה משהו מיוחד שאת רוצה לדבר עליו, לפני שאני אגיד לצופים שלנו מה הולך להיות בתוכנית? אני רק אגיד לכם שביליתי לפני שהגעתי לכאן בשוק מחנה יהודה. ולא הזמנת. ויצא לי לעשות סיבוב. אני הזמנתי את פליישמן, הוא פשוט, זה היה קצת ברגע האחרון, אז הוא קצת מתבאס שהוא לא יכול לבוא, הוא קצת ממורמר הערב, ותסלחו לנו על זה. אבל כיף חיים, תבואו לבקר, תבואו לטייל בירושלים ובכלל בכל הארץ, תקופת קורונה, למה לטוס? נכון, רק נגיד לכם על מה אנחנו הולכים לדבר היום, יהיה לנו כמובן את הקורונה וההתפרצות שלה בירושלים והמרומות בארצות הברית. ועוד כהנה וכהנה נושאים. עוד מעט יהיה תדרוך מיוחד של שר הבריאות יולי אדלשטיין בנוגע לחשש מהתפרצות מקורונה, עדיין להתפרצות. ואנחנו נעבור עכשיו לכתבנו שם, הלל ביטון רוזן, הוא איתנו? הוא שומע אותנו? כן, כן. כן? כן. הוא שומע. הלל, מה קורה שם? אנחנו לקראת ההצהרה של אדלשטיין? אז כן, כמו שאתם רואים, כרגע הפודיום ממתין לכניסתו של שר הבריאות. ושל שאר בכירי המשרד, מנכ״ל המשרד, פרופסור גרוטו, פרופסור סדצקי, כולם צפויים ממש תוך דקות קצרות להיכנס, וכמובן לדבר על מדיניות הבדיקות של משרד הבריאות, שצפויה ככה מעט להשתנות ולהתחזק עקב התפרצות מחודשת ספציפית במערכת החינוך. אנחנו נהיה כאן ונעביר לכם את מסיבת העיתונאים בשידור חי, תישארו איתנו. אוקיי, זה היה הלל, אנחנו כמובן עם אוזן לשם, ברגע ששר בריאות אדלשטיין יעלה לדבר. והפעם לשם שינוי, אחרי... אנחנו נעבור לשם כמובן, אני בטוח שימעניין. אחרי החוויות שלנו מליטמן, שאנחנו מכירים מהעבר, הוא לא יצטרך תרגום ופרשון יותר מדי, בדרך כלל יולי אדלשטיין אפשר להבין מה הוא אומר, מילה במילה. אני רואה שאת קצת מתקשה להעביר את המסרים הסותרים כמו כולנו, אורלי, של משרד הבריאות. בדיוק בשביל זה, יש לנו בסקייפ, את יאיר קראוס, שהוא כתב הבריאות של מקור ראשון. יאיר, מה שלומך? בסדר גמור. בוא, דבר ראשון, לפני הכל, כי אני חושב באמת שכמו שאורלי אמרה, יש המון, המון, המון בלבול. תן לנו קצת נתונים, איפה אנחנו עומדים, כי אנחנו לא בהתפרצות כרגע. וגם הצלילים האלה יכולים להיפסק, זה גם יהיה נחמד. יאיר? שלום, היי חברים. כן, מה קורה? תן לי תמונת מצב, איפה אנחנו עומדים, כמה אנחנו קרובים לגל שני, מה משרד הבריאות מתכנן, ואם אני צריך להתחיל לפחד. אתה איתי, יאיר? כן, שלום. אני רואה פרץ של פטריוטיזם שם של יאיר, עד שהוא הסתדר שם עם הדגל ישראל. כן חברים, ערב טוב. יפה. עכשיו אתה שומע אותי? בוא נוודא. שומע? אני לא שומע את השאלה, היי. טוב, הוא לא שומע אותנו, נחזור אלינו וננסה לחדש את הקשר, אוקיי. יאיר. אוקיי, נחזור אליו אחר כך. טוב, אורלי, מה התחלת להגיד? פשוט קטעתי לפני. אז אני, האמת שלקחת את זה לכיוון אחר, אני ניסיתי להגיד שליצמן הרבה מערות עליו היו שהוא לא מדבר בצורה מאוד מאוד ברורה, ויולי אדלשטיין הצליח להבין בעצמנו מה הוא אומר. זה היה ככה הלצת ביניים. יש פה איזה קטע גזעני קצת, הייתי אומר. חס וחלילה. כי הוא חרדי, כי המבטא שלו, יש לו מבטא יידישאי אמריקאי. אגב, אני טענתי שמי שמדבר יידיש וידישאית וחרדית, יכול להבין אותו, וזה עניין של פשוט מי שהאוזן שלו לא מסוגלת, לא... מה המילה שאני מחפשת? לא הסתגלה. יש לו ממד גזעני, אבל עדיין, עוד לא... לא הסתגלה. אתה יכול לקרוא לזה גזעני, הכל בסדר, אני קוראת לזה פשוט... טוב, בואי אבל נגיד פה, נשאל את השאלה, את מפחדת? כבר הצליחו להפחיד אותך? אז אני אגיד לך מה, לא הצליחו להפחיד אותי עדיין, יחד עם זאת, כשאני מדברת עם חברים שלי על הצאת, כאילו, מדברים איתי על לצאת בהמשך השבוע, יש אירוע פה, יש אירוע שם... שנייה אמרת שחזרת ממסעדה. אני ישבתי... כמה את יוצאת? אני ישבתי לבד במסעדה. בוא נשים את הדברים על השולחן, ישבתי לבד על הבר במסעדה. קצת קריפי, אבל בסדר. תקשרתי, חס וחלילה, אני ממליצה לכל מי שמוצא את עצמו בסיטואציה שהוא לא מלא בחברים סביבו, יש לו זמן לשרוף במרכאות,
תשבו על הבר איפשהו, תהנו עם איזה כוס יין, עם קצת התעדכנויות, וזה אוקיי, קצת לתת... אוקיי, אז החלק מכם שהוא אוהב את הווי בקיץ של אביה של אורלי, אנחנו נפנה אותו ליולי אדלשטיין, שישמע מה יש לשר הבריאות להגיד. הוא כבר עולה לנו? לגבי חשש מגל שני. כן, אומרים לי שהוא שם, הנה הוא. יאללה, שיעשה זה קצר. אין סאונד. חברים, ערב טוב, תודה רבה שבאתם, אני... אז עוד פעם ערב טוב חברים, אני שמח מאוד שבאתם, שמח להיות כאן עם סגן השר, חבר הכנסת יואב קיש, מקום לומר לו כבר תודה על כל הסיוע שהוא נותן לי עם כניסתי למשרד, לומד יחד איתי את הדברים, ובוודאי מנכ"ל המשרד המוכר לכם, משה בר סימנטוב, פרופסור סדצקי, פרופסור גרוטו, תודה שאתם גם נוטלים חלק במפגש הזה. זה לא סוד שאירוע ההידבקות בבית הספר בירושלים מאוד מדאיג אותנו, המספרים מדאיגים בשל עצמם, אבל בכל הישיבות שלנו המסקנה שעולה שזה כנראה סימפטום למשהו רחב יותר שקורה כנראה בעוד מספר בתי ספר. אנחנו רואים את הנתונים של היום של הבדיקות, זה משתנה אונליין, אבל מתוך 2,800 ומשהו בדיקות שבוצעו נכון לפני זמן קצר, נמצאו כבר 53 אנשים חולים חדשים שהובחנו כחולים בקורונה. אני חוזר ואומר, מאוד נחמד לדבר על מספרים מאוד נמוכים מתוך מספר בדיקות נמוך, אבל צריך להבין שבאופן יציב היינו מקבלים 0.5% מן הנבדקים כאלה שהובחנו פוזיטיב, הובחנו כחולים. עכשיו, בנתונים של היום, זה כבר 1.6%. הנתונים האלה מאוד מדאיגים, ואנחנו שמענו גם את הטענות שלא כל מי שיכל, כל מי שרצה להיבדק, אכן קיבל אפשרות כזאת. אנחנו בקשר עם קופות החולים. אני אישית גם נפגש מוחרתיים עם מה שמכונה פורום הארבעה, המנכ"לים של כל קופות החולים, על מנת, יחד עם הצוות המקצועי של המשרד, להחדיר יותר לשטח את הצורך בביצוע בדיקות לאותן אוכלוסיות שזקוקות ורשאיות וחייבות לעשות את הבדיקות. ברור לגמרי, ואני חוזר ואומר, שלא נוכל לעשות שום דבר. הנחיות הכי מדויקות, עבודה מקצועית הכי טובה שיש. שום דבר לא נוכל לעשות ללא שיתוף פעולה של כלל האוכלוסייה. אין כאן חלק מן האוכלוסייה, אין אוכלוסיות חשובות יותר, חשובות פחות. כלל האוכלוסייה מתבקשת לשתף פעולה, אני מבקש אישית לשתף פעולה. לא מבקש ללמוד את כל הנהלים ואת כל התקשחים ואת כל האותיות הקטנות. מבקש לשים מסכה, מבקש לשמור מרחק, מבקש לשמור על היגיינה, דברים מאוד פשוטים שכל ילד יודע איך לעשות, זה יכול לעזור לנו הרבה. עכשיו, לא פעם עלתה שאלה לגבי כמות הבדיקות הנדרשת. עשינו על זה לא מעט דיונים. זה לא סוד שיש גם חילוקי דעות בקרב אנשי המקצוע לגבי הצורך בהרחבת מעגל הבדיקות.
זה נע בין אלה שאומרים אין חשיבות, לעד לאלה שאומרים צריך לבדוק את כלל האוכלוסייה. לאחר מספר ההתייצויות שקיימנו, אני מודיע כאן הערב על שינוי המדיניות של משרד הבריאות, ואני תכף אפרד בתחום הזה מהו שינוי המדיניות. אבל לפני שאתחיל לפרט, חשוב לי מאוד לציין שתי נקודות. אנחנו ודאי מדברים על מדיניות מרחיבה, אבל אנחנו לא מדברים על יציאה לסקר כלל החולים בתוך אוכלוסייה הישראלית או משהו כזה. אנחנו נעשה בדיקות לאלה שלדעתנו צריכים לעבור את הבדיקה. דבר שני, ואמרנו את זה עוד פעם, לא פעם, ואני הולך ומדגיש, לא מתכוונים במשרד הבריאות לשנות את כללי הבידוד. לא יהיה מצב שמישהו שהיה במגע עם חולים נבדק ואמר יצא לי בדיקה תקינה, יפתור את עצמו מבידוד. אנחנו נבצע את הבדיקות, אבל זה לא משנה את העובדה שהסימפטומים, התסמינים, מתפתחים אצל כל אחד וכל אחת בקצב שונה, ובהחלט יכול להיות מקרה שמישהו נבדק ופיתח את המחלה, את התסמינים, רק לאחר כמה ימים. אז אנא, גם בנושא הזה אני מבקש את האוכלוסייה, מן האוכלוסייה שלנו, לשתף פעולה מכל האזרחים. זה יאפשר לנו לעשות את הצעדים הבאים. עד עכשיו ביצענו בדיקות באופן נקודתי בירושלים סביב בתי הספר. מעכשיו נרחיב את הבדיקות גם ללא תסמינים לכל הארץ ולא רק לבתי הספר. זו בעיניי בשורה חשובה. אנשים ללא תסמינים שהיו במגע קרוב עם חולה מאומת בבתי הספר, באותה כיתה, בהסעה משותפת, במקרים מסוימים, אף בכלל באותו בית ספר. אנשים ללא תסמינים שהיו במגע קרוב עם חולה מאומת ובמסגרת דיור מוסדי, דיור מוגן, מחלקות סיעודיות, מסגרות רווחה המהוות בית לחיים וכיוצא באלה. סעיף נוסף, די מרחיב, לפי שיקול דעת של הרופא המטפל. בעצם הסעיף בשל עצמו מאפשר לכל רופא לשלוח אדם שמתלונן או טוען שהיה במגע, לשלוח אותו לבדיקה. בנוסף, כל האוכלוסיות המיוחדות בהתאם להנחיות של משרד הבריאות במקרים מיוחדים. כל אדם עם תסמינים שהיה במגע קרוב עם חולה מאומת. תסמינים הם, כידוע, חום, שיעול, אובדן חוש טעם, אובדן חוש ריח. הגדרות מגע קרוב, פחות משני מטר מרחק ובמשך זמן של 15 דקות ומעלה. כל אדם עם תסמינים של מחלה שהגיע לבית חולים, אוטומטית יהיה זכאי להיבדק. אני מבהיר, עוד פעם, זה לא ישנה את כללי הבידוד, לא נשנה את כללי הבידוד כתוצאה מן הבדיקות, מתוצאות הבדיקות. תקופה של 14 יום ממועד החשיפה. בדיקה שלילית או שתי בדיקות שליליות לא משחררות מבידוד. אני מבקש מן הציבור, לכו להיבדק. יש לנו יכולת להוסיף כל יום אלפי בדיקות נוספות. כרגע אנחנו במשרד הבריאות לא מזהים שיתוף פעולה מספיק מן הציבור. כפי שפירטתי, אני מבקש קודם כל מן האנשים שאו מפתחים תסמינים או חושדים שהיו במגע עם חולי קורונה להגיע לבדיקות. אנחנו נעשה כל מאמץ להחדיר לשטח, לקופות החולים, את הצורך בביצוע הבדיקות ללא מכשולים מיותרים. יכול להיות שיהיו תלונות בימים הראשונים, אנחנו נתגבר על זה.
אבל זה לא סביר שאנחנו עם מספר של 2,000-3,000 בדיקות ביום, כשהיכולת של משרד הבריאות ושל קופות החולים הרבה יותר גבוהה מזה. אז עוד פעם, אפנה לאזרחי ישראל ואבקש, מי שצריך להיבדק, מי שחושב שצריך להיבדק, לכו להיבדק. אבל העיקר, שמרו על הכללים, על המסכה, על ההיגיינה, על הריחוק. הדברים הפשוטים האלה מאוד יעזרו למערכת הבריאות, לאותם רופאים ואחיות שאנחנו כל כך אוהבים להזדהות עם המאמץ שלהם, אבל משום מה לא עושים מספיק על מנת לעזור להם להגיע לפחות מאמץ, ויעזרו למדינת ישראל לא להכניס עוד פעם ענפי משק שונים, קומות בילוי וכיוצא באלה לסגר נוסף. אם לא נהיה בסדר, נהיה בסגר. תודה רבה לכם. מה עכשיו? שאלה למנכ״ל. אדוני המנכ״ל, ביום שישי... לא, הם נותנים לנו זמן. טוב, הלל ביטון הזה נמצא שם, אנחנו בינתיים ממתינים, שתעלה סיגל סדצקי, מיודעתנו, פרופסור סיגל סדצקי, להגיד את הדברים שלה. זה קורה? בעצם לא אמרתם את הפרט הזה, זה יכול אולי למנוע פאניקה שפורטו שלב הייתה מיותרת. אפשר להפודים עכשיו? אנחנו בשום שלב לא מסתירים מידע מהציבור. אני רוצה לומר שאנחנו רואים שני דברים. אנחנו רואים עלייה משמעותית בתחלואה בציבור בכלל, אנחנו רואים עלייה משמעותית בבתי הספר, וראינו גם את האירוע בגימנסיה. האירוע בגימנסיה, אנחנו בדינים הפנימיים מבינים שהוא קצת מסך אירוע אחר. יש אירוע של עלייה בתחלואה. ביום שלפני תחילת אירוע גימנסיה, היו לנו 77 או 78 חולים חדשים ללא קשר לגימנסיה. כלומר, כמעט נגענו ב-100 חולים חדשים ללא קשר לגימנסיה. גם אנחנו רואים את זה בימים האחרונים. כלומר, יש פה תופעה שהיא מעבר לגימנסיה, והיא אולי גם מעבר לבתי הספר, ומזה אנחנו מודאגים. אנחנו מאמינים, כמו שאמר השר קודם, ביכולת שלנו לא להגיע לגל שני, וביכולת שלנו באמצעות התנהגות נכונה של הציבור להימנע מעלייה גדולה במספרים, אבל זה לא רק אירוע נקודתי. כפי שראיתם גם באירוע שכבר הוזכר, אנחנו סוגרים את המוסדות איפה שיש התפרצות. אנחנו בהחלט עכשיו עם סיום תפקידו של המשלט בצורה כפי שהכרתם אותו ובניית משלט חדש, גם נתייחס יותר במדויק לשאלה שלך איך בדיוק שרשרת הזאת תיקתה במקרים שנחוץ, אבל אמרתי כרגע, וגם דרך אגב על זה אף אחד לא ירער בדיונים שהתקיימו בסוף השבוע הזה, מוקד התפרצות נסגר, אם זה בית ספר, אם זה מקום בילוי, מה שזה לא יהיה. האפשרות הזאת נשקלה, ואנחנו במשרד הבריאות דחינו אותה. אני חייב לומר שההחלטה שהתקבלה הייתה כמעט, אפשר לומר, אחת לאחת עמדת משרד הבריאות, לאחר דיון עם ראש הממשלה והשרים הרלוונטיים. אני גם לא אסתיר ממך שאנחנו ממשיכים לעקוב בדאגה, ובעוד חצי שעה
40 דקות, מסיום הפגישה שלנו, אני נפגש עם ראש העיר ירושלים ועם הצוות שלו, יחד עם בכירי משרד הבריאות, על מנת לדון בפעולה נכונה בירושלים, כפי שגם הוא, מתוך היכרות עמוקה של העירייה, רואה אותה, ואנחנו בתום הדיון הזה נודיע אם יידרשו צעדים נוספים. אדוני השר, אנחנו מדברים על הבדיקות ומתווכחים עליהן כבר שבועות ארוכים. אני מפנה שאלה זהה אליך ואל המנכ״ל בר סימן טוב. שמענו את הדברים של יולי אדלשטיין, הוא ממשיך שם להישאל שאלות על ידי הכתבים. לא היה שם איזה חידוש, אורלי, תסכים איתי, לא שמעתי שם. תיזהרו יותר, תשמרו על היגיינה. גם לא היה חידוש, ועכשיו מדברים על הפגישה עם ראש עיריית ירושלים, ויש לנו כאן את חגית משה מעיריית ירושלים. גנית ראש העיר ירושלים. גנית ראש העיר ירושלים. גם מחזיקה תיק החינוך. ומחזיקה תיק החינוך. אז לנו יש כאן מקור ראשון והרבה יותר משמעותי מבחינתנו. חגית, דבר ראשון, אז באמת בואו ננסה להתמקד טיפה. אני רוצה שתתני לנו קודם כל נתונים. מה קורה בעיר? האם חוץ מהסיפור הזה בגימנסיה, הדבר הזה באמת התפשט לעוד בתי ספר? כי אני מבין שיש 11 בתי ספר שגילו בהם אנשים שהם נשאים, או שיש להם סימפטומים. תני לי את הנתונים, מה קורה. אז באמת, אנחנו מזהים שכל מה שקרה בגימנסיה, זה מקור הקורונה בעצם. זאת אומרת, שם הייתה התפרצות, משם יש בתי ספר שהיו במגע עם ילדי הגימנסיה. זאת אומרת, אין לנו עוד מקור התפרצות מעבר לגימנסיה. הגימנסיה זה המקור בירושלים, מקור של בית הספר. יש עוד מוסדות שסגרתם חוץ מהגימנסיה? אנחנו לא סגרנו שום בית ספר. היום מוסדות שההורים החליטו לא לשלוח את הילדים בבתי הספר, בתי ספר יסודיים. זאת החלטה של ההורים לא לשלוח, אבל זאת החלטה שהייתה לאורך כל התקופה. תמיד הורים יכלו, בשלב הזה של החזרה לשגרה מהקורונה, אנחנו תמיד אמרנו לכולם, אתם יכולים להחליט שאתם משאירים את הילדים בבית. אנחנו יודעים שבעקבות ההתפרצות יש יותר בתי ספר שהחליטו לא לשלוח את הילדים ולפתוח. אנחנו במנהל החינוך פתחנו את בתי הספר, גם אלה ש... את יודעת, באחוזים להגיד לי מה היה היום אחוז? יש שני בתי ספר שהגיע, היו 0%, זאת אומרת, אף ילד לא הגיע, שני בתי ספר יסודיים. באמת שההורים החליטו פשוט לא לשלוח את הילדים. שאר בתי הספר זה נע בין 30% ל-95%. ככל שאתה אין לך קשר לילדי הגימנסיה, של חברות, של חוג כדורסל למשל, אז זה גרם לכך שיש ילד בית ספר אחר שנחשף לילד מאומת, חולה, ואז גם שם יש עוד ילדים מאומתים. אגב, מבחינת השליחה לבתי ספר, אני משערת שזה גם קשור במה ההורים עוסקים וביכולת שלהם באמת לשמור על הילדים בבית, לעומת כאלה שאולי המציאות מבחינתם יותר מחייבת לשלוח את הילדים לבית ספר. אני חושבת שההורים היו רוצים לראות את הילדים בבית הספר, כי אנחנו בראש של לחזור לשגרה. כבר עברנו את השלב של הקפסולות, עברנו את השלב של הצהרונים, היינו במקום אחר, ובאמת ההתפרצות הזו של הגימנסיה היא מאוד מאוד נקודתית, היא עוצמתית, עם מספר מאוד גדול של ילדים מאומתים. אין ממש חולים שהיה צריך לפנות אותם בבתי חולים, אבל זה לגמרי ילדים מאומתים. המספרים הם לא מבוטלים, אבל אני חושבת זה בסדר שההורים מרגישים שהם רוצים לחשוב ולראות מה קורה לפני שהם שולחים לבתי הספר. יש איזושהי פאניקה בדרום העיר. אני חושבת שאנחנו לא במקום של ביקורת כלפי ההורים. אנחנו לגמרי מבינים אותם. לא, אף אחד לא מדבר פה על ביקורת. אנחנו מנסים להבין מה... כי מה שקרה זה שגם שמענו עכשיו את השר אדלשטיין מדבר על זה, וגם את מנכ״ל משרד הבריאות היוצא. הוא דיבר על זה שהייתה התפרצות בגימנסיה והיא רצינית, אבל מעבר לזה, יש עוד איזושהי עלייה בתחלואה. אני חושב שכולנו מנסים להבין אם באמת הסיפור הזה של הגימנסיה הוא נקודתי או יותר מזה, אם הוא מוכל. אם אתם מרגישים שאתם מכילים אותו, או שיש פה לכל הפחות איזה דגל אדום שצריך להסתכל עליו בעין יותר פקוחה, נגיד ככה. אני אענה לך, אנחנו מחכים לקראת הערב, עוד שעה בערך, נוכל לקבל את התוצאות של כל מי שעבר את בדיקת הקורונה. הרי אנחנו פתחנו... את יודעת להגיד למספרים כמה זה? אנחנו יכולים להגיד למספרים. היו 2,000 נבדקים, מתוכם כרגע יש מוצאי שבת לרגע יש עוד 25 שנוספו כתוצאות, זה לא כל התוצאות, אנחנו מחכים לכל התוצאות, עוד 700 בדיקות לפחות, שכרגע לא, עוד אין תשובות לגביהן. את כולם? את כל 2,000 הבדיקות, התוצאות יגיעו בשעה האחרונה. לא, שנייה, אני רוצה לעשות את זה, 2,000 זה בכל הארץ. לא, 2,000 בירושלים. זה רק אצלכם בירושלים. רק בירושלים. קיבלנו אישור, ראש העיר, ברגע שהתמונה הייתה די ברורה לגבי התפרצות,
ראש העיר היה בתיאום עם משרד הבריאות, קיבל אישור בעצם לבדוק את כל ילדי גימנסיה וגם את המשפחות שלהם, שזה משמעותי מאוד. בדרך כלל הרי לא נותנים לכל אחד להיבדק, רק חולה מאומת וכו' וכו'. כאן קיבלנו אישור לבדוק את וזה כולם. וזה כולל גם את הזרועות שאמרת שהגיעו כבר לבתי ספר אחרים. המשפחות, של המשפחות. אבל גם ילד שבית ספר הולך לחוג כדורסל, אז כל מי שאיתו בחוג כדורסל גם הוא והמשפחה של הבתי ספר. כן, אז הם נבדקים, וכמובן שיש בתי ספר שאם יש תלמיד שלמד בכיתה או מורה שלימד גם בגימנסיה וגם בבית ספר אחר, והוא חולה מאומת, אז כמובן שהכיתה שלו נכנסה להסגר. חגית, משה, של שבועיים. מסר במילה להורים את רוצה לפני שאני יוצא לפרסומות? במילה. תראו, זה כרגע מאוד, אנחנו מבינים שהאירוע הזה הוא אירוע לא פשוט, אבל אני מרגישה שהוא די בשליטה. קחו אוויר, את אומרת. כן, לקחת אוויר, אוויר לראות. קחו אוויר, שטפו ידיים, שימו מסכה. ואתם מרגישים בנוח עם ההתמודדות של משרד הבריאות, אתם אומרים, אנחנו כאן מחוסים. אנחנו צריכים, במילה אחת, משרד הבריאות אפשר באופן חריג לראש העיר, שנדרש לזה תכף ברגע שהתוצאות, הגיעו הנתונים, קיבלנו הרבה מאוד בדיקות כדי להרגיע ולבדוק באמת מה שקורה. יכול מאוד להיות שאם היו בודקים בעיר אחרת את מספר הבדיקות, היינו מגלים שיש משה, יותר חולים. אולי נדע בהמשך הערב. חגית משה, סגנית ראש העיר ירושלים, מחזיקת תיק החינוך. תודה רבה שבאת, ומקווה שכולם יהיו בריאים. תודה רבה, חגית. פרסומות, תודה אנחנו רבה. חוזרים. פרסומות. תודה שחזרתם אלינו אחרי שסיימנו להפחיד אתכם עם הקורונה. נעבור להפחיד אתכם עם דברים קצת אחרים. בסוף השבוע האחרון, נראה תקרית ירי מצערת וטרגית מאוד, שעדיין נחקרת. בא נורא ונהרג יד אל חלק, כמו שאמרו לי שצריך להגיד. אדם עם צרכים מיוחדים, שהיה איזושהי התנהלות מולו מול שוטרים בשער הריות. הסיפור הזה הסתיים בירי. חקירה תהיה בחקירה, ואנחנו רוצים לצרף שניים, אליי ואל אורלי. קובי פינקלר, פרשן לענייני צבא וביטחון, וברוך ידיד, ראש דסק לענייני ערבים. רוצה להתחיל איתך, קובי. דבר ראשון, תן לי תמונת מצב, והאם חוששים שיקרה משהו, אם יש איזו התעוררות בשטח, לאן הסיפור הזה הולך? לא, הסיפור הזה לא הולך לשום מקום. ברור לכולם שהייתה כאן אולי טעות, אולי לא טעות, תכף אני אגיד איזה מילה אחת, אבל כל מי שאתה מדבר איתו בשטח, גם גורמים של המינהל האזרחי, שמנצליחים לדבר עם אותם אנשים, אני קורא להם אנשים כי זה לא גורמים בתיאום, כי התיאום לא מתקיים, אבל ישנה הבנה, ישנם שיחות בין אנשים כאלו ואחרים, בין אישים כאלו ואחרים, להוריד גובה להבות. התקנו גם את הארמון בירדן, כך שהאירוע הזה יחסית מאחורינו. אפשר להבין את אנשי משמר הגבול, לא צריך לקחת את זה לצורה קיצונית, רק באזור הזה בלבד, בדקתי היום. אמרנו, החקירה, בואו, אנחנו לא קפלנו פה גורלות. לא, אבל נכון, החקירה מדברת על כך שהכדורים נורו לפלג גופו המרכזי, בביתנו. אבל צריך לזכור, באזור הזה ששער הריות, 5 מקרים שהיו רק בחצי שנה האחרונה, מהם אחד מסתיים במוות. ושוטרי משמר הגבול שם במצב בלתי אפשרי. לקחת את יום השבת, ולקחת את האירוע של שבועות, ולקחת את כל האירועים האחרונים, עם פיגועי דריסה שהיו בימים האחרונים, בקונסטלציה הזאת צריך להסתכל על האירוע הזה. לכן גם מערכת הביטחון, משמר הגבול, ומערכת הביטחון בכללותה, מסתכלים על זה בהיבט כזה, נקודתי, היה, נסביר את זה, ומשם נמשיך. ברוך, ניקח אותך באמת מהדרגים המחליטים והמבצעים. לאנשים ברחוב, איך העניין הזה נתפס ברחוב הפלסטיני הערבי. אני רואה שגם מנסים אולי לחבר את זה לסיפור שקורה בארצות הברית, כאילו יש איזושהי הגבלה ביניהם. המתיחות הביטחונית במזרח ירושלים כבר הפכה להיות עניין שבשגרה, בטח בשנתיים, שלוש האחרונות. צריך לומר שהמזרח העיר רק סיימה את משבר הקורונה כאשר קיים לחץ גובר, בעיקר מצד גורמים אסלאמיים, לפתוח את מסגדי הר הבית, את מסגדי אל-אקצה, שהיו סגורים כמעט 70 יום, בין השאר גם כדי לנגח את הוואקף הירדני, שלמעשה הוא זה שמחליט על פתיחת המסגדים. צריך לראות את המתיחות במזרח ירושלים גם על הרקע הזה. המתיחות, אמרתי, היא דבר שבשגרה. רק לפני שעתיים נעצר מושל ירושלים, עדנן ריט, במזרח ירושלים, כאשר הוא מנסה לקיים אירוע לציון 19 שנים למותו של פאסל חוסייני, שהיה הדמות הפלסטינית במזרח העיר. במהלך השבועות האחרונים נעצר אקרם סברי, אחד אנשי הדת הבכירים במזרח ירושלים. בריאיון מצולם הוא אומר שהשוטרים התיחו בו, כי אם חלילה ייפתחו המסגדים שלא בתיאום עם ישראל, דמו בראשו. לצד אקרם סברי נעצרו גם אנשי פתח בזמן האחרון בירושלים, מה שמכניס אותנו לאווירה טעונה מאוד בעיר.
בטח על רקע ההסתה, גם מצד החמאס, גם מצד הרשות, כאשר אנחנו הולכים ומתקרבים למה שנקרא איום הסיפוח, וזוהי למעשה... זהו, אני רוצה שנתקדם באמת לנושא הזה, כן. נחזור לקובי גם. כן. יש איזשהו קמפיין פלסטיני על התאום הביטחוני, ובכלל עניין התאום הביטחוני, לא נראה כרגע שזה, שמשהו קורה שם אמיתי או משהו משפיע עליהם לפחות. הקמפיין הפלסטיני הוא בין שלושה ימים, בעיקר מצד הפתח, הוא נגד מתאם פרוט הממשלה בשטחים, היום האלוף קמיל אבו רוקון, שזה למעשה הגוף הישראלי שאחראי גם על התאום הביטחוני וגם על התאום האזרחי מול הרשות. הקמפיין מסביר לפלסטינים שעליכם לבחור בפייסבוק בין חברות איתנו, אנשי הקמפיין, לבין המשך חברות עם דף הפייסבוק של המתאם, או איתנו או עם המתאם. ההסבר שמספקים הפלסטינים זה שאתר דף הפייסבוק של המתאם והאתר למעשה נועד לצרכים מודיעיניים. דרכו הפלסטינים מגייסים מודיעים מקרב הרחוב הפלסטיני. ישנו אפילו עיתונאי פלסטיני שהסביר איך זה משמש למתקפות סייבר כביכול של ישראל נגד הפלסטינים. מספר העוקבים אחרי הדף הזה של המתאם עבר את ה-600,000, ביממות האחרונות הוא צנח באזור ה-40. פלסטינים? בעיקר פלסטינים, זה אתר בשפה הערבית. אגב, באתר הזה, בדף הזה, סיפק המתאם סרטוני הנחיה, איך מתגוננים מול הקורונה, איך ניתן לקבל היתרים וכולי. בוא שנייה נשמע מקובי. אוקיי, מהצד של צה"ל, של מערכת הביטחון, האיום על הפסקת התאום הביטחוני, גם אם תוכל לזרוק שם איזה מילה על הערכות או לא הערכות של צה"ל, למקרה שבאמת החלת הריבונות תקרה. אז קודם כל לומר ביושר, אין תאום. אין תאום ביטחוני. כאילו, אבו מאזן עומד במילה שלו. אבו מאזן עומד במילה שלו, והאנשים בשטח שלו עושים את דברו, למרות כל רחשי הרקע מסביב, גם מלמעלה וגם מלמטה. מלמעלה, כל אלה שרוצים לרשת את אבו מאזן, זה נשאיר לברוך בצורה חכמה, ומלמטה, מכל השטח עצמו. כאשר אנחנו מדברים עם אנשי השטח, בסופו של דבר, המציאות גדולה יותר וחזקה יותר מאשר החיים. ברגע שישנה ילדה שרוצה לעבור מרמלה לירושלים, או מרמלה לבית לחם לצורך טיפול, סרטן או כל אירוע אחר, זה נעשה. לא אספר איך כרגע, לא לקלקל. כלומר, יש דברים שנעשים. גם כוחות צהל ממשיכים בפעולה שלהם לילה-לילה, בפעילות שלהם, גם במרדף אחרי המחבל שרצח בשבוע שעבר את עמית בן יגאל, השם יקום דמו, וגם אחרי אירועים נוספים. בסופו של דבר, צהל אבל נערך לקראת היום של הראשון ביולי. לקראת ההצהרה, תהיה או לא תהיה, של הנושא של הציפוח. צהל ערך בימים האחרונים גם משחק מלחמה. צהל עובד על הדברים הללו, לא גייס כוחות. מה היה התוצאות של המשחק? אבל, אנחנו יודעים? יודעים, בוודאי שיודעים את התוצאות של המשחק. מה צהל מעריך? כמו משחק, אבל... לא, הכוונה איך צהל רואה את זה, זה העניין. צהל יודע שלושה דברים. אחד, שהוא הופתע ביושר רב, יש לומר גם את זאת, הוא הופתע מהצהרה של אבו מאזן. אף אחד לא הכין אותנו. לא אנשי המודיעין, כמו האביב הערבי. אף אחד לא ידע את זה. הנקודה השנייה היא שההנחה הרווחת בצבא, שרוב האוכלוסייה ביהודה ושומרון, כולל ההנהגה שלה, לא רוצה באימות. ישנם שם מאבקים פנים ארגוניים. לא יודע כמה שהצופים שלנו יודעים, אבל בערב אחד, לפני כחודש וחצי, ניסה אבו מאזן לכנס את כל הראשי הפלגים, כולם, כולל חמאס, כולל ג'יהאד, תחת מטריה אחת, בואו נעשה ועידה אחת. G7 שלהם. הם לא רצו לעשות זה, והתוצאה הייתה הצהרה שלהם. אוקיי, ברוך, בשלב הזה אני אודה לך. אני גם אודה לאורלי, שלא יפריע לנו בדיון הזה, אבל אני מצפה שתפריעו לנו יותר בהמשך. אין שום ספק. תודה, ברוך, קובי. תודה. קובי, אתה נשאר איתנו כאן אחרי הפרסומות, וגם אתם תישארו איתנו אחרי הפרסומות, כי יהיה מאוד מעניין פרסומות, ואנחנו חוזרים. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו מעריכים את זה מאוד, אנחנו רוצים לסיים... מה הייתם הקודם, קובי פינקלר, אם זה עדכונון קטן לגבי יושים בצמרת. כן, תראה עד כמה פני הדברים פוליטיים, ואומר את זה בצורה ברורה ביותר. מי שמונה הערב הזה לפני דקות אחדות להיות מזכירו הצבאי החדש של שר הביטחון, החדש, רעלוב בינלאים בני גנץ, הוא קצין ששמו יקי דולף, או דולף, נכון. הוא היה ראש המטה של בני גנץ בזמנו כאשר הוא היה רמטכ"ל. עד כאן נקודה. אייזנקוט, כרמטכ"ל, סירב לקדם אותו. בתחילת הקדנציה של אביב כוכבי, הרמטכ"ל הנוכחי שאישר הערב הזה את מינויו, הוא נזף פה ורשם לו הערה פיקודית על מותו של לוחם צה"ל בנחל חילזון. אירוע ראשון של הרמטכ"ל. נכון. שבעקבותיו הנזיפה הייתה כל כך חמורה, שהרמטכ"ל אמר, אני, אנשים כאלה, לא חושב שהם צריכים להיות בצבא בכלל, ואני מבקש לעצור את קידומם. והנה, מאחורי גבו של כוכבי, שנכנס היום לתקופה מאוד קשה. אבל כוכבי היה צריך לאשר את זה.
הוא יישאר את זה בלית ברירה, הוא יאשר הרבה דברים היום. לא, גם שר הביטחון הוא בסוף המפקד של כוכבי. נכון, זאת התמונת המצב האמיתית, נכון. אנחנו נמצאים במשחק הזה ששני רמטכ"לים. גם ראש הממשלה הוא זה של היועמ"ש. אגב, גם המזכיר הצבאי הנוכחי של שר הביטחון, עופר וינטר, גם איזנקוט לא רצה לקדם אותו. כן, אבל גם זה נעשה כאיזה פשרה. אבל זה לא היה סיפור של בנט. בנט קיבל אותו בירושה של ליברמן והשאיר אותו. זה נכון. אבל כאן אתה רואה בצורה... והוא מונה עכשיו מפקד אוגדה 98. אבל זה יהיה עוד צמאה. לא, אני אומר, מבחינת זה שאיזנקוט לא רוצה לקדם, והוא... אבל לעצם העובדה, אבל ששני רמטכ"לים, אחד לא רוצה לקדם אותו, בגלל אירועים לא סבירים, השני בגלל אירוע פיקודי שבעקבותיו נהרג לוחם מגלן, מצא את מותו והלך לעולמות אחרים, לצערנו הרב, ובני גנץ מחליט. יקי דולף, אני לא בטוח שזה הוא, אני די בטוח שזה הוא, הוא שמוע עלה לכותרות כבר שהוא היה סגן אלוף לדעתי, או סמגד, והוא, לפני שהוא עזב, הוא עושה איזה מעשה קונדס, אני יודע איך לקרוא לזה, הוא זרק רימון גז מדמיע לחדר של הקצינים שלו, וסגר עליהם את הדלת ותיעד את הכל בווידאו. אנחנו אומרים לאהוב אותו יותר או פחות בגלל זה? כן, אני מת על קצינים כאלה, אני אוהב קצינים כאלה. אבל זאת אחת הסיבות שגם איזנקוט עם היושרה שלו, עם הפשטות שלו, אמר, אני אנשים כאלה לא רוצה לקדם, אבל אתה קיבלת את זה. כדי לא להתווכח על היושרה והפשטות של גדי איזנקוט, אנחנו נצא לעוד פרסומות. ונעשה איזה פרסומות, אבל לא נספר לכם. מהפרסומות חוזרים עם ארצות הברית והמהומות הבאמת מדהימות שם. אוקיי, עכשיו ניסע קצת לצרות מעבר לים בארצות הברית לאחר הריגתו, אני לא... רציחתו אפילו אפשר להגיד, של, של האיש השחור מר פלויד, באחרי השם הפרטי שלו. מהומות ענק בארצות הברית, אפשר באמת להגיד בלי להגזים, שערים שלמות בארצות הברית, פשוט בוערות, אבל הנה יש כאן מישהו שמבין יותר טוב מאיתנו, ג'ורג' פלויד, נכון? Okay. לא שכחתי, אוקיי? סגי ברמק, מעמית מחקר בקרן תקווה ומומחה להיסטוריה אמריקאית. מה קורה שם? דוקטור סגי ברמק, אני מבקשת. בלהבות. תודה. כן, יש מהומות חברתיות שכוללות ביזה ואלימות והתפרעויות, באמת בגלל המקרה המזוויע והמצער של אותו רצח. וכן, זה לא חדש אגב, זה קורה אחת לכמה זמן בארצות הברית, באמת כל פעם שיש מקרה של רצח של אדם חף מפשע, בדגש כשהרוצח הוא איש כוחות המשטרה, אנחנו יודעים ל... גלים של מהומות. כן, אבל אנחנו רואים פה משהו שהוא מאוד אגרסיבי, כולל בזיזה של חנויות, בזיזה של כלי תקשורת, המטה הראשי של CNN באטלנטה, אתמול עבר איזשהו סוג של פוגרום, כן. לנפגעים כמובן, פגיעה בחנויות של מותגים כמו אפל, היום ראיתי אפילו אישה ש... בזזה צ'יזקייק פקטורי. אני חושבת שהיה גם בלוי ויטון, סליחה, אני מבקשת. אני מנסה להבין אם המהומות פה הן רק על רקע גזעי, אם יש לזה בסיס, או שאנחנו רואים פה משהו שזה, כמובן שהרצח הזה, אבל שיש פה איזו תפיסת טרמפ של המשתוללים. אז תראה, מה שחשוב להבין, כן, שכל הזמן, לצערי הרב, יש לנו נפגעים ברכוש וגם בנפש מקרב הקהילה האפרו-אמריקאית, אבל אתה לא רואה מהומות שכאלה. מתי כן יש מהומות? כאשר מי שלוקח חלק, כאשר הצד הפוגע למעשה, הוא שוטר לבן. שזו תופעה מדהימה. אתה פשוט לא רואה סיקור תקשורתי כששחורים נהרגים על ידי שחורים. שלמעשה זה הרבה יותר... וזה רוב המקרים. סטטיסטיק. כן, למעשה... יכול לתת לנו קצת סטטיסטיקות, או לפחות את הנתונים בגדול? שוב, יש לך הרבה מקורות, אבל לפי מחקר מאוד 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 מבוסס, בין 1980 ל-2013, 94% מהנרצחים השחורים נרצחו למעשה על ידי שחורים. אבל אי אפשר להפריד את זה, אני חושבת, באיזשהו מקום מהדיון שמנסים עכשיו להשוות את מה שקרה בישראל באיזה תזמון מופלא עם כוחות הביטחון שהיה חשד לבין מישהו שהוא חף מפשע. ויחד עם זאת, אני לא יודעת אם חסרה להם איזושהי הכחשה גורף או התנגדות, או לא יודעת, איזושהי הצהרה גורפת מצד המשטרה על זה שזה צעד לא בסדר, שאצלנו כן מגיעה קצת יותר אולי מרחשי הציבור, אולי מחפשים יותר את הזדהות הציבור. מה המניע שלהם בעצם לעשות דברים כאלה? כי הם יודעים שזה מזיק להם. כן, אז אני באופן כללי מאוד מאוד נזהר, כן, עם הגבלות מההקשר האמריקאי להקשר הישראלי. אני חושב שההגבלות הללו בדרך כלל הן שגויות, בגלל הייחודיות ההיסטורית. זו לא הגבלה, אני רק אומרת, בגלל הנתון בזמן הזה שיצא ככה, יש אנשים שמנסים לעשות את ההקשר הזה, למרות שהוא מנותק לחלוטין. הוא מנותק לחלוטין. ואם רואים, אגב, את מי שראה את הסרטון המזעזע הזה, אי אפשר באמת שלא
לקחת נשימה עמוקה ולרצות לסובב את הראש לצד השני, כי זה מחריד. כן. זה מחריד, והשוטר הזה, אין כאן שום שאלה של מישהו שהוא באמת חסר אונים. נכון. ויאמר אבל, לזכותה של המשטרה האמריקאית, שהם מאוד מאוד מהירים בהפקת הלקחים שלהם. ובאמת, כבר עכשיו השוטר הפושע מועמד לדין באשמת רצח, ואנחנו באמת עדים לשילוד מערכות שחל לאורך השנים במשטרה האמריקאית. ואגב, וזה משהו שלא שומעים עליו בתקשורת, מאמצע שנות ה-90 ועד לימינו, שיעור הפשיעה בארצות הברית ירד פלאים. אני מדבר על ירידה של בין 75% ל-90%, כולל בערים הגדולות. עכשיו, אנחנו רואים עכשיו כמובן את המאומות, אבל המאומות הללו הם בעצם חריג בטרנד מאוד מאוד מתמשך. זה מאוד מאוד מעניין יהיה לראות איך זה ישפיע לגבי המהלך. הבחירות, כן. אנחנו אוטוטו הבחירות כבר בקנה מידה. דוקטור סגי ברמק, מומחה להיסטוריה אמריקאית, עמית מחקר בקרן תקווה, תודה רבה רבה לך, אני מרגיש שאנחנו נדבר על הנושא הזה די הרבה. תודה לך, אורלי. תודה לך, תענוג, לפחות בזמן שדיברת, תודה לך, דוקטור סגי ברמק. תודה, אורלי. ותודה לכם שהייתם איתנו. מיד אחרינו, יהיה לנו ברוך ידיד עם תחקיר די מטריד על בנייה של פלסטינים והשתלטות שלהם על שטחי סי, ואחר כך החדשות עם אמיר ריבגי, ואחר כך ינון מגל והפטריוטים יהיו פה, גם אני אשם בפטריוטים. אז כדאי לכם, תודה שהייתם איתנו. מחר נראה אם שמעון ירגיש יותר טוב ויחזור, ואם לא, תהיו בריאים, לילה טוב.